אוקיי. אז אנחנו נעסוק היום בעזרת השם בסוגיה שקשורה בעצם לסעודת פורים. ניגע גם בכמה פרטים הלכתיים שקשורים לסעודת פורים, וגם נעמיק עוד יותר אולי בחובת משתה היין של פורים, שאלת השכרות בסעודת פורים ובכלל בפורים, בעזרת השם. אני כבר אומר מראש שבעזרת השם אני אעשה גם, אם לא יהיה רב אחר שיעשה משהו בסגנון הזה, אז אני אעשה גם שיעור נוסף מהותי יותר על שאלת השתייה והשכרות בפורים, העניינים הרוחניים שמאחורי זה, על פי ספרי המחשבה והחסידות. הפעם אנחנו לא ניגע בזה, אנחנו ממש בסוגיה ההלכתית נטו, אבל יהיה שיעור המשך בזמן אחר, אולי בוולוז'ין או משהו כזה. בסדר? אז קודם כל נתחיל מהסתכלות בפסוקים, בסוף מגילת אסתר, בתקנה של החג, חג הפורים, אז כתוב במגילה, במקור הראשון שלפניכם, על כן היהודים הפרזים יושבים בערי הפרזות, עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה ומשתה ויום טוב ומשלוח מנות איש לרעהו, כן? אנחנו לא נתמקד עכשיו, השיעור הבא, שבוע הבא בהלכה יהיה על משלוח מנות, אבל שמחה ומשתה ויום טוב. ובהמשך, מבלי לקרוא את הכל, מתואר את התקנה של מרדכי לעשות את הימים האלה, וגם פה קיימים, אני קורא את הפסוק האחרון, קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נפח להם יגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה. שוב פעם, העניין של המשתה והשמחה בימים האלה נוכח בפסוקים, עד כדי כך, זה לא מופיע פה במקורות בהמשך, אבל הרימה, וכך היה המנהג באשכנז, כותב להרבות במשתה ושמחה ברמה כזו או אחרת בשני הימים. כלומר, יש פה כפילות, ימי משתה ושמחה. גם בשושן פורים היו עושים סעודה חגיגית במקומות מסוימים ביהדות אשכנז ובאירופה. אצל הפוסקים הספרדים זה פחות נוכח, יש לזה כמה נפקמינות, בהלכות אבלות אפילו ועוד, אבל זה לא המוקד שלנו כיום. אז השאלה הראשונה שאנחנו נשאל היא קשורה באמת לסעודה, כן? איך מקיימים את הסעודה? צריך לומר שבפסוקים לא כתוב שצריך לעשות סעודה, כתוב משתה ושמחה. אנחנו צריכים להבין מה המשמעות של המילים האלה. כן כתוב משלוח מנות איש לרעהו, כלומר משלוח מנות, אנחנו יודעים גם היום אנחנו מקיימים את זה בעזרת מאכלים, אז אנחנו מבינים שמרכיב האוכל הוא כן נוכח פה, ובאופן כללי אנחנו יהודים, אצל יהודים משתה זה לא ברור שזה אוכל. משתה זה יכול להיות רק שתייה גם אולי, כן? למרות שאתה צודק שכנראה הפשט שמשתה כולל בתוכו אכילה ושתייה. בסדר, אז השאלה הראשונה שאנחנו נעסוק בה קשורה לסעודת פורים, מתי צריך לעשות אותה ומה המרכיבים של הסעודה שאותה אנחנו צריכים לאכול. אז אומרת הגמרא, סוגיה בדף זין, זו סוגיה יחסית קצרה, במשנה לא מוזכר חיוב סעודת מצווה בפורים. בגמרא גם אין כל כך ציווי שאומר משהו חיובי על המצווה הזאת, אבל אומר רבא, מקור 2, אמר רבא, סעודת פורים שאכלה בלילה לא יצא ידי חובתו. מה היא טעמה? ימי משתה ושמחה כתיב, כן? מודגש המילה ימי, דווקא ימי, ולכן כשאכל אותה בלילה לא יצא ידי חובה. אנחנו מיד נברר על איזה לילה הוא מדבר, מה המשמעות בדיוק של המילה פה לילה. הגמרא מספרת גם סיפור, רבעה שיהיה ויתיב כמי ידי המימר, ישב לפני המימר, נגה ולא עטו רבנן, כבר התחיל להחשיך, ולא באו חכמים, כן, הם למדו תורה כנראה בפורים. אמר לי, מה היא טעמה לא עטו רבנן? דיל מטרידי בסעודת פורים, כן? הם טרודים בסעודת פורים. אמר לו, ולא אבא אפשר למייחלה באורתה, הם לא יכלו לאכול את זה כבר, לעשות את סעודת פורים בלילה, ולכאורה מפה משמע שהלילה שלפני כן, הם כבר יכלו לצאת ידי חובה. אמר לי, לא שמיע לי למר עדה אמר רבא, סעודת פורים שאכלה בלילה לא יצא ידי חובתו. אתה לא מכיר את השמועה ההלכתית הזאת, שלא יוצאים ידי חובה בסעודה שאכלו אותו בלילה, ומכאן אנחנו לומדים שבעיקרון, האבא אמינה הייתה אולי לעשות את סעודת פורים בליל פורים, לא בלילה, הכוונה במוצאי פורים, אלא בליל פורים. בראשונים לא מצינו עריכות גדולה ביחס לזה, הרוב כן כתבו כדבר פשוט שסעודת פורים שאכלה בלילה לא יצאה ידי חובה, ולכן המצווה היא ביום, אבל המרדכי מביא כן דעה שמדברת על משהו שהוא טיפה יותר מורכב. יש פה בעצם שתי דעות במרדכי, הסתכלו במקור 3, סעודת פורים שאכלה בלילה לא יצאה, פרש רביה, ש צריך בפורים לנהוג כלילי שבת ויומו. דומיה דקריאה, כמו שקריאת המגילה היא
בלילה וביום, גם הסעודה צריכה להיות. ואין נקש למחצה, משמע שלשיטת הרביה, צריך כן לעשות סעודה גם בלילה וגם ביום. אבל אולי הוא דורש שהחלה בלילה לא יצא ידי חובה לעניין מוצאי פורים, כן? ומורי הרב רבי מורדכי כתב שאינו מבין, דאבת ריקה אמר רב אשי, כן, מובא הסיפור שקראנו, נדלג קצת, אמר לו, ולא אבא אפשר למיכל באורתה, כן? ואז הוא מביאים פה את המימרה של רבא, שמי שאכל אותה בלילה לא יצא ידי חובה. מה היא טעמה? ימי משתה ושמחה כתיב. משמע, בסעודה אחת די, כן? מהגמרה הזאת ומהסיפור הזה שבכלל אפשר לעשות את המצווה הזאת ביום או בלילה, כן? לפי ההבנה של המימר או רב כהנא, לפי הגרסה פה של הסיפור, יכלו לעשות את זה, והוא אומר לו, הם לא יכלו בלילה לעשות את זה בגלל דברי רבא, אבל בכל אופן הם מבינים שהעניין הוא ביחס לזה שמספיק לעשות סעודה אחת. זה מה שאומר המורדכי בניגוד לרביה. אז אנחנו רואים מצד אחד מסורת שסעודת פורים עושים גם בלילה וגם ביום כמו בשבת, ומהצד השני דעה בראשונים שמספיק לעשות אותה ביום. עכשיו נשאל, אז לצורך העניין להלכה, אנחנו פוסקים רוב ככל שיטות הראשונים, לא הבאתי, יש כמה שיטות יותר דחוקות, אבל לא הבאתי אותם פה, שסעודת פורים צריכה להיות ביום ולא בלילה. יש אולי גם עניין להרבות בסעודה מסוימת גם בלילה, וצריך לומר שבני הפרזים שעושים פורים בי"ד ברוב השנים, שאין תענית הסדר, שתענית הסדר לא מוקדמת, אז ברוב הפעמים בכלל פורים מגיע אחרי צום, אז בכל אופן, יש, עושים סעודה, אוכלים משהו בלילה, אולי נראה בהמשך, אולי טוב ליטול ידיים או משהו כזה, אבל בלילה בדרך כלל בכל אופן אוכלים. השאלה העיקרית שיש לנו זה לשאול זה ביום עצמו, ביום הפורים, מתי נכון לעשות את הסעודה. היה מנהג באשכנז, מנהג רווח שמוזכר בספרי הראשונים, בספרי המנהגים, שהיו עושים את הסעודה אחרי הצהריים ממש ממש סמוך לחשיכה, כן? אפילו ניתנו לזה כל מיני טעמים רעיוניים, שבעצם בפורים יש מופיע בימי השילוח, שזה לא ספר הלכתי, אבל מופיע בימי השילוח, וגם בשם רבונים מפשיסחה, שכמו שבקורבנות הלילה הולך אחר היום, שמקריבים קורבן ביום, אז הרבה פעמים אפשר לאכול אותו גם בלילה שאחריו, אז בפורים שנלחמו בשונאים והרגו בהם, אז גם זה נקרא, נחשב כמו קורבנות, והלילה הולך אחר היום, ולכן אפשר לאכול גם בלילה. אבל לכל הדעות צריך לפחות להתחיל בלילה. אז תרומת הדשא מחשובי, לאכול ביום, סליחה, ואפשר אולי להמשיך לתוך הלילה. תרומת הדשא נתמודד באמת עם מינה מנהג הזה. תרומת הדשא מחשובי פוסקי אשכנז. אז הוא כותב ככה. הוא שואל שאלה, והפוסקים כתבו, זה מופיע בשח ביורדיה, הערב זה היורצייט של השח, א' אדר, אבל מופיע בשח ביורדיה ובעוד מקומות שתרומת הדשן כתב בעצמו את השאלות ששואלים אותו. אז זו סוגיה שכנראה העסיקה אותו, והוא מעלה שאלה כזאת. בהרבה מקומות נהגו בעלי בתים וגם תלמידי חכמים לעשות עיקר סעודת פורים בערב. הולכים לבית הכנסת, מתפללים מנחה, שוב, אנחנו מבינים פה שזה פורים, כן? זה לא ליל פורים, כן? כי אחרת היה קריאת מגילה, ולא ערבית, חוזרים לבתיהן ומתחילים בסעודה ביום, ונמשכים בה עד הלילה. ורוב הסעודה בלילה, האם יש טעם למנהג הזה או לא, כן? וכשהוא שואל אם יש טעם, נראה שהוא גם שואל, הוא גם מברר האם זה בסדר, לא רק האם יש עניין מסוים, אלא האם זה בסדר. והוא מביא שיש למצוא טעם ושמח קצת למנהג הזה, הוא מביא פה תשובה, לא נקרא את הכל בפנים כדי שנספיק את כל הדיונים שיש לנו פה, אבל הוא מביא תשובה הלכתית שעוסקת בשאלה מה קורה כשמישהו פגע בחבר שלו או הזיק לחבר שלו משום שמחת פורים. בתוך הדברים שם מובא ששמחת פורים היא בעצם נמשכת עד הלילה, זמן סעודת פורים. ככה מופיע שם תשובה מאחד מהראשונים, בשם ריבה כנראה, ככה זה מופיע פה. בכל אופן, מהתשובה הזאת הוא מדייק, כן, אני קורא בשורה 33, משמע להדיה, דלילה שנייה עיקרו לסעודת פורים, כן? הלילה השני הוא, כלומר, ליל תתוו, הוא עיקר סעודת פורים, ככה הוא מבין. והוא שואל, איך יוצאין בידי סעודת יום י' ד' כן? לדידן, דבני העריות אנו שאנו קוראים רק בי"ד, כתב הרמב״ם דווקא י"ד לבני העריות וכו', לבני העריות, סליחה.
ונראה טעם לדבר, אני בשורה 36, תסתכלו איתי, משום דב-14 שחרית ביום י' צריך שיהוי בקריאת מגילה, משקיעים זמן בקריאת המגילה, ואחר כך הוא תרוד ושולח מנות ומתנות לאביונים, כן? וכתב הרמב״ם, אנחנו נלמד איזה שבוע הבא, שטוב לאדם להרבות במשלוח מנות למרעיו, ועוד יותר במתנות לאביונים, מלהרבות במשתה וסמחה שלו. אז רוב היום עסוקים במצוות האלה, גם פה אגב בשכונה יש בהחלט הזדמנות לעסוק במצוות האלה. ואין פנאי לאכול בסעודה בשמחה ובתענוג. לכך קבוע קדמותינו מקצתה בערב ולהתחיל מבעוד יום. כלומר עושים את מצוות היום האחרות במהלך היום, ולפנות ערב מתפנים ועושים את סעודת הפורים. והוא אומר להתחיל אותה לפני תפילת ערבית, למרות שבאשכנז היו מקומות שהתפללו תפילת ערבית אפילו מבעוד יום, כדי למקיים מצוות סעודה ביום שהוא עיקר, כן? ואז הוא אומר, ככה בשורה אחת לפני הסוף, אף כי ישבתי מנהג זה, מכל מקום רבותיי ואני אחריהם מנהגינה נעיקר הסעודה בשחרית. כלומר, הוא מסביר את המקור למנהג הזה להתחיל את הסעודה סמוך לערב, אבל הוא אומר שהמנהג שלו זה לעשות את עיקר הסעודה בשחרית, ולכאורה נראה שבמובנים מסוימים גם זאת הנטייה ההלכתית היום, כן? ההלכתית שלו, סליחה, לא היום, אלא לעשות את זה תמיד בשחרית. אומר הרמב״ם במקור 5, ביחס לשמחה ולמשתה, אומר ככה, פרק ב' הלכה י' ד', אבל השמחה והמשתה אין עושים אותה אלא ביום 14, כן? דווקא ביום, ואם הקדימו לא יצאו, וסעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו. כלומר, הוא אומר אם הקדימו, למה? גם כי אנחנו יודעים שיש מצבים, היום לא נוהגים את זה, אבל בזמן המשנה וגם בחלק מפסקי הראשונים, זה מופיעים הדיונים האלה, שאפשר להקדים, כן, שהכפרים היו מקדימים ליום הכניסה וכולי, אבל את המשתה והשמחה תמיד עושים בי"ד, אבל הוא גם אומר שסעודת פורים שעשה בלילה, הכוונה בלילה שלפני, בליל י"ד גם לא יצא ידי חובתו. בהמשך דבריו, הרמב״ם גם מסביר לנו מה עושים בסעודה הזאת, אז הוא כותב ככה, כיצד חובת סעודה זו שיוכל בשר, אנחנו רואים, זה צריך להיות סעודה מכובדת, למרות שאולי זה מתקשר גם לדברי חז"ל, שאין שמחה אלא בבשר ויין, למרות שיש ראשונים שמפרשים שזה דווקא בזמן בית המקדש, אבל הוא אומר שיוכל בשר, ויתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו. כן, צריך להשקיע בסעודה מה שהוא יכול. לעניין הלכה, מה כתבו בדיון ההלכתי הזה, מתי לעשות סעודת פורים? אז תסתכלו בדברי השולחן ערוך והרימה בסעיפים א' וב' בסימן ת' ר' צדיקי, מקור 6 ו-7. כותב הרימה, עוד לפני הוא עושה איזה פתיחה לסימן, מצווה להרבות בסעודת פורים, כן? להשקיע בסעודה. מצד אחד, ובסעודה אחת יוצאים, לא צריך לעשות יותר מסעודה אחת, לא כמו יום טוב שצריך שתי סעודות, לא כמו שבת שצריך שלוש סעודות, אלא אפשר לצאת בסעודה אחת. ועל גבי זה, כלומר הוא מקדים את זה לדברי השולחן ערוך שאומר סעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו, כמו שראינו עד עכשיו, שעיקר הסעודה צריכה להיות ביום, ומכל מקום אומר הרמ"א, גם בלילה ישמח וירבה קצת בסעודה. אז בלילה, בליל פורים, יש בכל זאת עניין להרבות קצת בסעודה ובשמחה, אבל העיקר הוא באמת הסעודה של היום. ומתי ביום? את זה כותב הרמ"א בסעיף ב', נוהגים לעשות סעודת פורים לאחר מנחה, וערבית התפללו בלילה, כמו שראינו בתרומת הדשן, כן? ומתפללים מנחה תחילה בעוד היום גדול, ורוב הסעודה צריכה להיות ביום, כן? הוא מנסה לכונן את המנהג שרוב הסעודה צריכה להיות ביום, לא ליטול ידיים, כמו לפעמים בסעודה שלישית, נוטלים ידיים לפני השקיעה, כן? בבחינת התחלתי בירוק כזה. אז לא ככה, לא לעשות איזה משהו כזה, אלא להקדים שהרוב יהיה ביום, ולא כמו שנוהגים, להתחיל סמוך לערב, ועיקר הסעודה עולה ליל תתוו. כשחל פורים ביום שישי, כמו שקרה פה לפני שנתיים, ובירושלים קורה לא מעט שנים, שנה שעברה ובעוד שנים, יעשו הסעודה בשחרית משום כבוד שבת, זה קשור להתנגשות עם הלכות שבת, ומי שרוצה לעשותה תמיד בשחרית, הרשות בידו, כן? מותר תמיד לעשות בשחרית את הסעודה, כמו שראינו שזה היה המנהג של תרומת הדשן ורבותיו בריינוס. יש אומרים שיש לאכול, וזה נכנס למה לאכול, לאכול מאכל זרעוני בפורים, זכר לזרעונים שאכלו דניאל וחבריו בבבל, ככה הוא מביא מהכל בו. האחרונים מעירים על המנהג הזה, שהגמרא במגילה אומרת במפורש שאסתר אכלה זרעונים, אז למה צריך ללמוד מדניאל וחבריו? אז כנראה שהיה בזה גרסאות שונות, אבל גם מאסתר
היה מנהג כזה, את המנהג הזה יש כאלה שמי שכן מקיים אותו, הוא מנהג לא כל כך נפוץ, לפחות לפי הנראה לעניות דעתי, או עניות הכרתי, באוילם שאני מכיר, אבל בפוסקים, זרעונים, אז יש כאלה שאוכלים כוסמת, יש כאלה שאוכלים, שמקיימים את זה אולי באורז אפילו, כזה. כזרעונים, אבל מופיע במשנה ברורה שאת המנהג לאכול זרעונים עושים בלילה, לא בסעודה עצמה, אלא בסעודה של ליל פורים. עוד כותב הרימה, טוב לעסוק מעט בתורה קודם שיתחיל הסעודה, ושמח לדבר, ליהודים הייתה הורה ושמחה, ודרשינן הורה זו תורה, כן? ואז לפני שמתחילים בשמחה, אז עוסקים בתורה. אז אנחנו עכשיו, בעצם אם אני מסכם, פסיקת השולחן ערוך והרימה, שולחן ערוך כותב שלא יוצאים ידי חובה בסעודת פורים שעשו אותה בלילה, אנחנו מבינים שהיא צריכה להיות ביום, אבל הוא לא מרבה בפרטים ביחס לתוכן של המצווה הזאת. הרימה כותב שמצווה להרבות בסעודה בפורים, הכוונה שזה יהיה סעודה מכובדת ולא רק איזה מייסה מצווה, כמו שראינו בדברי הרמב״ם, שתהיה נאה בכמה שהוא יאכל, וגם אולי הרמב״ם כותב בשר, עוד רגע נדון בזה. והרימה מוסיף שכן ירבה בסעודה קצת וישמח גם בלילה, אבל שעיקר המצווה היא ביום. יש שני מנהגים, או בשחרית או סמוך לשקיעה, ובכל אופן הרימה כותב שבכל אופן צריך שתהיה רוב הסעודה ביום, ואני חושב שהיום ככה המנהג הרווח ברוב העולם, שגם אם כן עושים את הסעודה לא בבוקר אלא אחר הצהריים, מקפידים לא לעשות את זה סמוך מדי לשקיעה. יש מקומות שכן עושים את זה, עדיין ככה, בטח אם אנשים עובדים, שזה דיון בפני עצמו, עשיית מלאכה בפורים, אבל טוב להקפיד שלפחות רוב הסעודה יהיה ביום, כן? אומר המשנה ברורה, המשנה ברורה מביא פה שני דיוקים שכבר אמרנו בעל פה, מי שרוצה שיסתכל בפנים. מעניין שהמגן אברהם במקור 10 אומר, ביחס לסעודה של הלילה שהרימה כתב שטוב לעשות, הוא אומר, ויש שאין אוכלין בשר בלילה, כדי שלא ייתו לומר שהוא סעודת פורים. שמקפידים שלא לאכול בשר בסעודת ליל פורים, כדי שיהיה ברור שלא זאת סעודת המצווה. אז או שאוכלים דג, או שאוכלים עוף, או שאוכלים חלבי או משהו כזה, אבל יש איזשהו מנהג כזה. היום אני חושב שברור שעושים גם סעודה מפוארת ביום, אז יש הרבה שלא מקפידים על זה. אני זוכר שראיתי פעם שהאדמור מוויז'ניץ, האם ריחיים היה מקפיד על זה והיה אוכל רק דג או רק עוף בסעודה הזאת, אבל המשנה ברורה למשל לא הביא את ההקפדה הזאת שלא לאכול בערב בסעודה של ליל פורים בשר, אלא כל עוד ברור שעושים גם סעודה ביום, אפשר לאכול בשר גם בלילה, אבל זו לא סעודת פורים, כן? חלויס שם סעודת פורים, זה דווקא על הסעודה של היום. המשנה ברורה כן מביא מנהג בשם השלה, במקור 11, תסתכלו בשורה 70, המשובח מי שעושה סעודה בשחרית, כן? כלומר, יש עניין בזה, ועוד מעט נראה עוד קצת על זה. וכתב עוד שיקבץ אנשי ביתו וחבריו, אי אפשר לסמוך כראוי ביחיד, ומכל מקום יהיה שמחה שדברי תורה. כלומר, עוד משהו שחשוב להגיד על הסעודה הזאת, אנחנו לא נכנסים לכל הפרטים האלה, ובעזרת השם מקווים שבכל עם ישראל זוכים לקיים את זה בצורה טובה כמה שיותר, סעודת פורים צריכה להיות שמחה. זה לא רק ליטול ידיים, לאכול איזה משהו וקיימתי את המצווה. יש מצבים שחיילים או כל מיני אנשים שהם באמת עסוקים בענייני מצווה, אז יוצאים ידי חובה גם באמויצי ובאכילה פשוטה, עוד מעט נדבר על שתיית היין, אבל העיקר באמת זה לקבץ את אנשי ביתו. בהמשך המשנה ברורה גם כותב שירבה בסיפור הנס, ושתהיה סעודה עם דברי תורה ושמחה וחגיגיות, ולא רק לצאת ידי חובה באכילה. כלומר, אני חושב שבזה גם אנחנו מקיימים את פשט הפסוק של ימי משתה ושמחה. זה לא רק סעודה שאני אוכל אותה כדי לצאת ידי חובה, אלא אני שמח בה, שמח לשמחה, זה באחדות ועם אנשים נוספים, כן, לכנוס את כל היהודים, זה אחד מעניינו של חג הפורים, גם במצוקה וגם בשמחה. בסדר, מכל מקום יהיה שמחה של דברי תורה, כמו שהוא כותב בשם השלה. ביחס למנהג לאכול את הסעודה סמוך לערב, שראינו שגם הרימה וגם תרומת הדשן התעסקו בזה, ערוך השולחן במקור 12, כותב משהו מעניין. הוא אומר, בעצם, הוא מלמד זכות על מנהג ההמון, ותדעו לכם, ערוך השולחן זו דרכו. הרבה פעמים הוא מתאמץ כדי
לקיים את המנהג וללמד זכות על המנהג, בניגוד לפוסקים אחרים שהרבה פעמים נאבקים במנהג או נאבקים בדברים שהיו נפוצים באותה תקופה שלהם. אז הוא הרבה פעמים, כמובן בדברים שהם בתוך התחום ההלכתי האפשרי, והוא לא חורג מזה, מלמד זכות על המנהג. אז גם פה הוא מלמד איזשהו, יש איזושהי זכות, כן? תסתכלו בסוף שורה 75, ומכל מקום יש ליישב מנהג העולם. זה באמת, גם בבוקר אוכלים סעודת יום טוב, כן? הוא מגלה לנו מנהג שעד עכשיו לא פגשנו אותו. גם בבוקר חוזרים מהתפילה, ובסוף רעבים לפני שיוצאים למשלוחי מנות. ואוכלים סעודת יום טוב, בשר ודגים ולביבות, שהוא מאכל חשוב, וכן, לפת מצומק, כשקוראים סימס, שהוא ממאכלי שבת ויום טוב. רק הלחם החשוב שעושים לסעודה, שקוראים קיטקה, לא יודע מה זה, מניחים על לעת ערב, כן? אבל מכל מקום סעודה חשובה היא, וגם בה יוכלו לצאת ידי חובת סעודה. כן? אז הוא אומר, גם טוב לעשות מהלחם החשוב הזה גם לבוקר, אבל הוא אומר, גם בבוקר אנחנו מקיימים איזושהי סעודה. אלא מה? יכול להיות שהסעודה הזאת היא קצת פחות חגיגית, יכול להיות שלא קוראים לה סעודת פורים, אלא סעודת שחרית של פורים, כמו שראינו המנהג בשלה לעשות סעודה בשחרית וכו'. אבל אז הוא אומר, מבחינה הלכתית, כאילו בניגוד למה שאמרתי מקודם, שיש גם מצבים שבהם יוצאים ידי חובה בסעודה, אז הוא אומר, את זה כבר קיימנו בבוקר. לפנות ערב מתיישבים לסעודה עם כל הייחודיות אולי של סעודת פורים על פני יום טוב רגיל, אולי השתייה שתהיה שם יותר, ואולי דברים נוספים, הלחם המיוחד הזה שהוא מדבר עליו, אבל בזה שמקיימים כבר איזושהי סעודה, יוצאים ידי חובה, אז זה גם אולי דרך ללמד זכות על המנהג, שאנשים בבוקר כן עושים איזושהי סעודה, מבחינת ההלכה הם כבר יצאו ידי חובה, ולפנות ערב מתחילים עוד סעודה נוספת ונמשכים איתה ללילה. זה היה המנהג בעוד מקומות. הוא כן כותב פה, תסתכלו ביחס לשאלה נוספת, אז דיברנו כבר על זה של הרמב״ם כותב שצריך לאכול בשר, הוא כותב על ארוך השולחן באמצע שורה 79, וראיתי מי שמסתפק אם יוצאים ידי סעודה במאכלים טובים בלא לחם. ולי נראה זה לא יצא, דום ידי שבת ויום טוב, כן? למרות שלא ראינו הגדרה כזאת. לא בגמרא, ובעיקרון אפילו לא ברמב״ם. יש סוגיה, אנחנו לא ניכנס לכל הסוגיה הזאת, שקשורה לאמירת על הניסים. נכון, מי ששכח, אנחנו עכשיו בראש חודש אדר, מי ששכח יעלה ויבוא בברכת המזון של ראש חודש. צריך לחזור ולברך שוב? לא, למה לא צריך לחזור ולברך שוב? כי לא ברור שיש חובה, יש אולי מצווה, כן? אבל אין חובה לאכול לחם בראש חודש. ולכן זה לא דין בקיום הסעודה, ומילא גם בברכת המזון זה לא לעיכובה. אותו דבר בשבת. יש הבדל בין סעודה ראשונה ושנייה, שבהם יש חובה לאכול לחם, ומי ששכח להגיד רצה חוזר, ובסעודה שלישית, מי ששכח להגיד רצה, לרוב הפוסקים, וככה מנהג להלכה, לא צריך לחזור ולברך, כי לא חייבים לקיים את סעודה שלישית בפת. אז מתוך הדיון על חובת, על הניסים, שלרוב הראשונים, וכך נפסק להלכה, לא חוזרים על הניסים, מי שלא יצא ידי חובה, אז מזה למדו הרבה פוסקים שלא חייבים לאכול פת בסעודת פורים. אומר ארוך השולחן, אף על פי שיש מי שדן בזה וכולי, ומבחינת, אני מוסיף, כן? יכול להיות שזה מה שהוא מתכוון גם לומר, ומבחינת הלכות ברכת המזון זה נראה, ועל הניסים זה נראה שלא חייבים, סעודה שדיברנו עליה, סעודת פורים, היא כמו סעודת שבת, כמו סעודת יום טוב, וממילא היא צריכה להיות עם פת. ככה אומר ארוך השולחן, כן? והוא מביא גם דוגמאות. ועוד, אין משתה בלא לחם. כתוב משתה, כן? בהמשך לדברים שלך מקודם, אין משתה בלא לחם, כי דכתיב בלוט, ויעש להם משתה ומצות עפה, ויוכלו, ובדניאל כתיב פת בגם ויין משתיהם. כלומר, המשתה נלווה אליו גם הפת. ככה אומר ארוך השולחן. בניגוד אליו, בברכי יוסף, שזה החידה, הוא כותב ככה בשורה 85, אם עשה סעודת פורים בלא לחם יצא, כן? בשם תשובה שהוא מצא של אחד קדוש, הוא לא כותב מי זה, תשובה כתב יד. הרב עובדיה, שדן בסוגיה הזאת יחסית בהרחבה, זה פשוט יחווה דעת, זה התשובות היחסית יותר קצרות של הרב
עובדיה, לכן אמרתי יחסית בהרחבה, אבל הוא כותב ככה, סעודת פורים מן הדין אינה צריכה להיות דווקא בפת. אולם נכון לחוש לכתחילה לדעת הפוסקים שסוברים שצריכה פת. כלומר, למעשה, הוא סובר שמעיקר הדין היא לא חייבת להיות בפת, אבל טוב לחשוש ולכתחילה כן ליטול ידיים ולקיים את סעודת הפורים על ידי פת. כמובן שצריך אחרי זה לזכור לברך ברכת המזון וכולי, זה חלק מהדיון שמיד נראה. אומר הפסקי תשובות, ביחס לשעת הסעודה, אז אמרנו שבאמת המנהג הרווח שהסעודה אחרי הצהריים, אבל תסתכלו בשורה 94, עוד לפני כן, שורה מההתחלה, יש שכתבו להליץ בעד המנהג שנוהגים להתחיל סמוך לערב ועיקר הסעודה עושים בליל תתוו, וכן מצינו מביאים שהיה מנהגם של כמה גדולים וצדיקים, ואמרו שיש בריבוי הסעודה בליל תתוו עניין וסוד גדול, כמו שאמרתי, נתנו לזה כל מיני מקורות. ודע, כי אף שלא נהגו לעשות עיקר הסעודה בשחרית, הוא אומר, כאילו מהצד השני, למרות שיש סוד גם בליל תתוו, אבל עיקר, לא נהגו לעשות עיקר הסעודה בשחרית, מכל מקום, על פי קבלה, צריכה להיות סעודת פורים בשחרית דווקא, לכן נכון למי שהיכולת והזמן בידו להרבות גם בסעודת שחרית, בבשר ויין ונרות דולקות, ולכוון לצאת בה גם כן ידי חובה. אז אנחנו רואים שיש מנהג כזה, גם בכף החיים והמקובלים מביאים את זה, לסמוך את הסעודה, וממילא גם את שאר המצוות, לעשות את כל מצוות היום בסמוך למגילה, שמהמגילה כל המצוות האלה יוצאות. רוב העולם לא מקפיד בזה, אבל בהחלט יש עניין. יש שומרים שאפשר גם לקיים את ההידור הזה לא יודע מה, בטוסטים של הבוקר שיש פה, וכן באיזשהו מינימום של לפחות המויצי, למרות שגם זה לא פשוט לפעמים לבחורי ישיבה בבוקר של פורים להצליח לאכול, אבל גם בזה אפשר לעשות. מה? המתקים, לפי מה שראינו, אז עדיף... עדיף המויצי, אפילו מומלץ. מה זה נרות? נרות זה מצד כבוד הסעודה. זה, בעצם פעם, כשהפוסקים כתבו פעם להרבות בנרות, הכוונה שיהיה הרבה אור, ליהודים הייתה אורה ושמחה, יש עניין. בבוקר. מה זה? בבוקר. גם בבוקר, זהו, שנייה. עד היום יש מקומות שנוהגים אצל חסידים ועוד, בסעודות מצווה ובסעודות חשובות, להדליק נרות גם באמצע היום, גם כשיש תאורה, גם... מצד החביבות של העניין. אתה צודק שבבוקר באמת זה, אבל אולי זה מה שמבדיל בין סעודה רגילה לסעודה חגיגית. כן. אפשר רגע להשאות לבחיר הזה, כמו שבסעודות רומנטיות כזה יש נרות על השולחן למרות שיש תאורה. לא יודע, נר זה עניין, נר זה ראשי תיבות, נשמה, רוח או נפש רוח, זה גם עניין רוחני. בסדר. אז עד כאן דיונים שקשורים לסעודת פורים, יש עוד כל מיני מנהגים, מה אוכלים, אם כן אוכלים דגים או לא אוכלים דגים, יש מי שאומר שאדר, המזל של חודש אדר זה דגים, אז שיש עניין לאכול דגים, למרות שזה לא מופיע ברוב הפוסקים, יש מנהג אשכנזי לאכול קרפלח, שזה בשר מכוסה, כאילו איזה כיסונים ממולאים, מי שמכיר, ודל ואקמל, כן? בסדר, אז כן. אז שנייה, אז אנחנו עכשיו ניכנס לשאלת השתייה. אז קודם כל, תזכיר לי את השאלה שלך, כי בעצם אנחנו במהלך הרגיל לא ניגע בה, לא נגיע אליה, אז תזכיר לי להתייחס לזה בעזרת השם, בסדר? אומרת הגמרא, אנחנו עוברים עכשיו לשאלת השכרות, כן? לשאלת השתייה בפורים. אומרת הגמרא, מקור 16, אמר רבה, מחייב איניש לבסומי, כן? ורש"י אומר, מה זה לבסומי? להשתכר ביין. וצריך לזכור פה, יש פה שתי מילים חשובות ברש"י. גם שהוא מבין שלבסומי זה להשתכר, ממש, וגם ביין. כן? השאלה אם זה דווקא ביין, נראה על זה בהמשך דיון באחרונים. בפוריה, עד דלא ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי, כן? חייב אדם, שוב אני קורא עכשיו, מחייב איניש לבסומי, בפוריה עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. זה נשמע דרישה מאוד מאוד גדולה. עד דלא ידע, שאדם לא יודע להבחין בין ארור המן לברוך מרדכי, בין הטוב לרע, זו שאלה מאוד מאוד גדולה איך להסביר את הפשט של המימרה הזאת. בהמשך נראה. הגמרא מספר את סיפור, רבא ורבי זיירא, עבדו סעודת פורים בעדי הדדי. כן, עשו סעודת פורים ביחד. אמרנו לשבת עם חברים, עם משפחה, איבסום, כן, השתקרו לכאורה, ככה גם מפרש רש"י. קם רבא, שחתי לרבי זיירא,
קם רבא ושחט את רבי זעירא, הרג אותו, זה הפשט, יש בזה כל מיני פירושים והרבה רעיונות. ראיתי עכשיו שמישהו הוציא ספר שלם על, על פירושים ושמועות על הדבר הזה, על המימרה הזאת של קם רבא שחטה לרבי זעירא, נראה לי ככה נקרא הספר, קם רבא שחטה לרבי זעירא השלם או משהו כזה, באמת, כנראה שנכתב על זה הרבה במהלך הדורות. למחר בי רחמי ואחיי, ביקש עליו רחמים והחיה אותו לשנה, כן, כלומר שנה הבאה, אמר לי, נהייתי מר ונאבי צעודת פורים בעד הידדי, נו, אולי נעשה שוב פעם? אמר לי, לא, בכל שעתה ושעתה מתרחש ניסה, ומפה הגיע הפתגם העממי, לא כל יום פורים, ככה, כך מקובלני, למרות שזה לא בדיוק אותו דבר, הוא אמר לו, לא, כל פעם יתרחש הנס ותצליח להחיות אותו. עכשיו באמת, גם בדיון ההלכתי אנחנו נראה שדייקו בסיפור הזה ובגמרה הזאת. אבל נשאל אתכם עוד לפני שאנחנו מבינים. בעצם יש לנו כמה שאלות פה. א', מה זה עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי? ב', מה זה לבסומי? האם זה באמת להשתכר? ג', מה המשמעות של הסיפור הזה שמופיע פה? כן? מה אתם אומרים? הגמרא מביאה את המאמרה הזאת, ואחרי זה מספרת לנו סיפור שיש לו אמנם סוף טוב, אבל האמצע היה טרגי, כן? מה המשמעות של הסיפור הזה? אומרים ברור שהמטרה שתשתשת לא תבדיל בין טוב ורע. אני אחד דוגמה אחרת. לא, זה כן, אבל הוא הרג אותו. זה מסוכן. לא, לא, אני שואל בהלכה, ברמה הפשוטה. כן, אני מבין. אנחנו שנה שבועיים עד גיל, השיעור הזה, אגב, למרות שזה מצולם, השיעור הזה זה קונטרה לרב גיל, שהמסקנות יהיו הפכות, כן? שיהיה ברור. ואנחנו, ויש כאילו גרסות שקורסות את האיש הזה רבה, כאילו ששניהם זה... זה אותו אחד, זה... עם האלף והאלף, זה בדיוק ככה. תשימו לב, הסיפור בלשון בגמרא הבסיסי הוא רבא, כן? רבא עצמו, רבא רבו של רבא, ולא... כן, בדיוק. אז אם זה עכשיו רבא עם אלף, אז אומר שהוא ראה את מה שקרה עם רבו ועם רבי זעירא, ולמרות זאת הוא אמר שצריך... כן. זה. או שהוא אמר את זה, ואז... ואז זה קרה, אולי חזר בו. כן, אבל אפילו עוד לפני החלוקות האלה, אנחנו נראה שיכול להיות שזה שהגמרא מביאה אחרי המאמרה הזאת סיפור כזה טרגי, זה בא להגיד לנו ש... כן, תיזהרו מזה, לפחות תיזהרו מזה. אני חושב גם הפוך, אפילו אם תגיע לשם, ישמור עליך. אוקיי, מצוין, אז בואו נמשיך, כן, כי אחרי זה עובדה שהוא בא אליו שנה הבאה והציע לו שוב פעם, הוא בעצמו לא נבהל כל כך. אז בוא נראה את הדיונים בפוסקים. אז באמת אנחנו נעיין בראשונים פה בכמה שיטות, ובכל אחד מהם ננסה לברר איך הוא עונה לשאלות ששאלנו. אז קודם כל תוספות מסביר לנו קצת מה זה עד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. אומר תוספות בירושלמי, כן? בירושלמי מופיע, אני טיפה מרחיב, זה מופיע גם ברן ובראש, הדברים האלה, אז אני טיפה מרחיב. אבל תוספות אומר בירושלמי, ארורה זרש, ברוכה אסתר, ארורים כל הרשעים, ברוכים כל ה... יהודים, ויש כאלה שגורסים ברוכים כל הצדיקים, ככה שרים וכולי. מה זה אומר? התוספות בעצם אומרים לנו, יש דברים שצריך לומר בפורים, אולי אחרי קריאת המגילה, או בכלל בפורים. ארור המן, ברוך מרדכי, ארורה זרש, ברוכה אסתר. כלומר, היה איזה טקסט שהם אמרו, אנחנו נראה בהמשך גם עוד כיוון שמפרש את זה. וכשאדם מתבשם עד כדי כך שהוא מתחיל להתבלבל, כן? יש, אז זה אומר שהוא הגיע ליעד, כן? זה הכוונה, דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. זהו, אז אולי יש כאלה שאומרים שזה את כל הטקסט השלם, אבל בכלל, קודם כל להבין שזה המסגרת של המימרה הזאת. היה איזשהו משהו שצריך לומר, הראשונים מביאים את זה בשם הירושלמי, וכשאתה מתבלבל שמה, זה אומר שאתה מבוסם או שיקור מספיק. זה תשובה, שוב, לשאלה, מה זה עד לא ידע. זה לא אומר שזה תשובה בהכרח לשאלה, מה זה לבסומי, וגם מה נפקא מינה הלכתית מזה. עריף מביא דברי רבה, כמו שהם, כן? ולא מביא אפילו את הסיפור שאחרי זה משמע שהוא מבין שהדברים האלה הם להלכה. אמר רב, מי חייב, חייב אדם, חייב איניש, לבסומי, ופורה וכו'. מביא את זה. על הריף, אומר הרן בהתחלה מביא את הדברים דומים לתוספות, ואחרי זה הוא כותב שמועה בשם רבנו אפרים. כתב רבנו אפרים ז"ל, מאהו הובדה דקם רבא ושחטה לרבי זעירא כדאית בגמרא, הידחי למימרא דרבא.
ולא שפרדם אלה מהעבד אחי. כלומר, למה הגמרא הביאה את זה לפי רבנו אפרים? כדי להוכיח לנו שזה לא טוב. בזה סיימה הגמרא. התחילה במאמרה שמעודדת את הבסומי. ואז היא סיפרה לנו מה יכול לקרות מזה. היא לא רצתה לדחות את רב, להעלים את דברי רבה לגמרי, כן, הגמרא. אבל היא הביאה לנו סיפור שמסביר לנו למה אסור חס ושלום לעשות כמו רבה. ככה הסביר רבנו אפרים, מופיע ברן, גם בעל המאור הביא אותו על הריף וכולי, כן? וזה בעצם איזושהי תשובה לריף שפסק את דברי הגמרא באופן פשוט. פה אין, הגמרא יודעת לשאול לפעמים מעשה לסתור. גם על גמרא עצמה, ולא רק במשנה. נראה לי שכן, אני צריך, אני לא רוצה להיכשל בלשוני, אבל נראה לי שכן. זה בעצם קושייה על השיטה של רבנו אפרים, שהגמרא עצמה יודעת, כן, אם זה מובן. בסדר, כיוון דומה, אומר המאירי, אחרי שהוא מדבר על חשיבות השמחה והמשתה בפורים, אומר ככה, שורה 119, מכל מקום אין לנו מצווים להשתכר ולהפחיד עצמנו מתוך השמחה, שלא נצטוונו על שמחה של הוללות ושל שטות, אלא בשמחה של תענוג, שנגיע מתוכה, כן, מה צריך לקרות שם, וזה כבר כן קצת הבנה מה המשמעות של זה, אנחנו לא מחפשים שמחה של הוללות, גם רבה שאומר, מיכאי ויניש לבסומי, לא מדבר על הוללות ועל שטות, אלא תענוג שנגיע מתוכה לאהבת השם והודעה לניסים. זה תכלית הימי משתה ושמחה. לעשות איזה יום טוב, לזכור את הניסים, להודות להשם, לאהוב את השם על הדברים האלה. ומה שאמר כאן עד דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, כן? להגיע עד למדרגה הזאת, אומר המאירי, כבר פירשו קצת גאונים, שממה שהזכיר אחריו קם רבא שחטיא לרבי זרע, נדחו כל אותם הדברים, ולכן השמחה והמשתה צריכים להיות לא עד כדי כך, אלא הם צריכים להיות שמחה של מצווה ושל קדושה, של אהבת השם והודעת הניסים, סליחה, ותענוג, ולא של עוללות ושטות כמובן. אומר בעל האשכול, גם מראשוני פרובנס, הביא את דברי רבנו אפרים, שהוא כנראה גם מקדמוני הראשונים, שורה 125, והרב רבנו אפרים כתב, מדמייתי על העובדה דקם רבא ושחתי לרבי זייר על ידי די איפסום, ולשנה הבאה, כדי אמר לי, נאה ודפורים בעדדי וכולי, כן? אז הוא כותב, רבנו אפרים כתב על זה, ממילא אידכם ממרא דרבא. ולאו שפיר דם אלה מאה בדחי, כמו שראינו שהרן הביא מרבנו אפרים. ולי הכותב, בעל האשכול, כן? הרב, רבי אברהם, אב בית דין, ככה, זה, הוא בעל האשכול, לא הרייבד, אלא הרייבד הראשון, כמדומני, ולי הכותב נראה, דמכאן ראיה די צריך לבסומי, כן? הוא אומר, מזה שהביאו את הסיפור צריך לבסומי, למה? די לא, אבל אלה מימר, נאה בסעודה בעדדי ולא נתבשם, כן? למה הוא לא סייג ואמר, הפעם נעשה סעודה ואני מבטיח להיות יותר טוב, אני מבטיח שזה לא יקרה, לא נשתה, נהיה עם יד על ההדק, נשים אליו מה אנחנו עושים, מכאן שזה חייבים, ואין ברירה. והוא אמר לו, לא, אני יודע שאתה תשתה, וגם אני אולי אשתה, אבל אני לא לוקח סיכון שיהיה לנו פה שוב פעם שחיטה כזאת, לכן אני לא בא. כלומר, זה כבר תשובה לרבנו אפרים. רבנו אפרים אומר, הסיפור הזה דוחה. אומר בעל האשכול, מזה שהם לא סייגו את האהבה מנה, הם לא ראו בזה בעיה. זה היה טרגי, קמו לתחייה, ברוך השם, לפחות לשיטת רבה, כן? ואולי, כמו שאבינו אמר מקודם, זה הגרסה היא רבה באלף, למרות שאנחנו לא רואים פה דעה כזאת, אז הדין נשאר להלכה וחובת השתייה היא מתקיימת. כנראה, אני אומר אולי מעצמי, שגם רבה סבר כמו המאירי, שהשתייה והשחרות צריכה להיות של אהבת השם ותענוג והודעה לנס, ולא של שטות ועוללות. והוא כן חשב שלא יקרה חס ושלום שהוא שוב ישחט את רבי זעירא. כמו שאני אומר, גם יש הרבה פירושים לשחטי הזה גם, קצת בכיוונים אחרים, גם על דרך הדרש, אבל גם אולי בפשט. בכל זאת אנחנו עוסקים פה בצדיקים גדולים. כתב המהר"ל, ביאור נוסף למימרה הזאת, אמר רבא, אחראי אבין יש לבסומי וכולי, כן? ואז הוא מביא פה שאלה, שאלתי, כן, ממנהגי המהר"ל, שאלתי את פי מהר"י סגל, אם כן צריך להשתכר ביותר כדי להגיע לעד דלא ידע, זה רמה גבוהה של שכרות. והשיב אליי דאחי פירוש, דברוך מרדכי וארור המן הם עולים בגימטריה שווה. ובקל השתכר אדם, זה תורה לכוון מניינן, ואמר שכן הוא בספר אגודה.
כן? אז בשם אגודה והמהר"ל והדרכי משה גם מביא את זה, אומרים, ארור המן וברוך מרדכי יוצא גימטריה שווה, להתבלבל בחשבונות של מספרים, זה גם אדם שהוא לא שיקור לגמרי, שלא יודע להבחין בטוב ורע. הרי אחד מי, כן, אנחנו אומרים, באופן, הגמרא אומרת, אם אין דעה, הבדלה מנעין, והשכרות היא בעיקרון דבר מגונה בהרבה מקומות, אנחנו רואים בחז"ל, עיבוד הדעת לגמרי, אלא הוא אומר, הביסומי פה, ממילא הוא כנראה גם מפרש את הביסומי פה טיפה יותר רגוע, זה לא שכרות מוחלטת, אלא זה משהו שגורם לך להתבלבל במספרים, כן? וזה, אני חושב שמדרגה גם הרבה יותר נמוכה של שכרות, ממילא פחות, יש פה אולי פחות חידוש בחובה הזאת לשתות ברמה כזאת על פני שאר הדרכות של חז"ל במקומות אחרים בש"ס ובכלל כנגד בגנות השכרות. הרמב״ם מסביר אולי בדרך אחרת, כן? הרמב״ם כותב ושותה יין עד שישתכר וירדם בשכרות. עכשיו יש כמה שיטות איך להסביר את הרמב״ם. האם הרמב״ם מתכוון שבזה מקיימים עד לא ידע? הרי אדם שהוא ישן, הוא אין לו מודעות, כן? אז ברגע שאתה נרדם, אז אתה באמת מקיים עד לא ידע. לפי הרמב״ם צריך, יש מעשה מצווה, כן? יש הרבה אנשים שזה קורה להם ממילא, אבל יש חובה לישון, לשים ראש. מה? כן, ביום ולהירדם, זה מה שצריך. לא עד לא ידע של להבחין בין טוב לרע, הרמב״ם לא אומר את זה, ארור המן לברוך מרדכי, ובאמת יש מי שהבין שהרמב״ם כותב, סבר כמו שיטת הראשונים, שהסיפור שהגמרא הביאה דחה את זה מההלכה, כן? אלא שהוא כתב עד שישתה וירדם בשכרותו, זה דרך השוטים, זה לא החובה, זה לא הדרך שבה מקיימים את עד לא ידע. בסדר? זה שיטת הרמב״ם. כן, זה איזושהי תוצאה וזה לא החובה. אבל בכל אופן, גם הוא, הרמב״ם מאוד הפריע לו, לפי ההבנה הזאת, שהשכרות היא מגיעה לכזאת רמה של חוסר מודעות. אלא שכרות שמתאפצים, במיוחד אם שמחים ככה בלילה עד מאוחר, אפילו אם לא שותים בלילה, וקמים לוותיקין לקרוא מגילה וכולי, כן, ידוע לפי הרמב״ם, קריאת שמע לכתחילה זה דווקא בוותיקין. יש סיכוי שהוא מתכוון לשתות בלילה? לא. זה ההמשך של הדיון על הדברים שלו שראינו לפני כן במקור 5, הוא מדבר על זה שסעודת פורים שעשה בלילה לא יצא ידי חובתו, אז הוא אומר, כיצד חובת סעודה זו, יאכל בשר ויתקן סעודה נאה כפי אשר תמצא ידו, ושותה יין, כן, זה ממש המשך ישיר, רק חתכתי את זה כדי... אוקיי, אז זה שיטת הרמב״ם, איך מקיימים, נלך לפי הפירוש הזה, איך מקיימים עד לא ידע, בשינה. אומר האורחות חיים, כן, מהראשונים, יש כמה שיטות, מי כתב את זה? כנראה רב אהרון מילוניל. חייב אדם לבסומי בפוריה, לא שישתכר, שהשכרות איסור גמור, כן? לא ממש, בסומי זה לא ישתכר. ואין לך עבירה גדולה מזו שגורם לגילוי עריות ושפיכות דמים, וכמה עבירות הוא נתן, אך שישתה יותר מלימודו מעט. כדי שירבה לשמוח ולשמח אביונים, וינחם אותם, וידבר על ליבם, וזאת היא השמחה השלמה. כלומר, צריך לשתות יותר מלימודו. מה זה אומר יותר מלימודו? במונחים של אנשים ש... זה באמת צריך להיות שאלה ביחס למה? ביחס לשבת, ביחס לפורים, כן? יש גם מי שמפרש שיותר מלימודו זה לפי כמות הלימוד שלך. אם אתה לומד 3 סדרים ביום בהתמדה ולא קם מהכיסא, אז מותר לך לשתות הרבה, אבל אם אתה שותה קצת, אז יותר מלימודו שלך זה קטן. יש איזה סיפור כזה על השגתרי, אולי אני אספר אותו בסוף. השאלה גם זה על ההשפעה ולא כמות פיזית שלי. פה הם מדברים יותר מלימודו זה כמות. באופן פשוט זה כן. אבל אם כבר אומר, מביא טענה של השמחה וזה, אז יכול באמת... כן, כן. למה? כי אדם שרגיל לשתות כוס יין בסעודה, אולי אפילו בסעודת שבת, ואפילו מי שהיה רגיל פעם, אולי זה היה יותר נפוץ לשתות גם בסעודת חול. כנראה שהוא שתה, וזה לא עשה לו משהו מיוחד. ישתה שתי כוסות, מי שרגיל לשתות כוס אחת, זה ישפיע עליו, זה יביא אותו לקצת יותר שמחה, אולי קצת יותר פתיחות, וזה מה שצריך, אבל לא חס ושלום, שכרות. ככה כותב בעל האורחות חיים, והבית יוסף מביא אותו, כן? הבית יוסף מביא אותו, משמע שהוא גם כנראה האמין בזה ברמה כזו או אחרת. זה הכל, כן. זו שאלה מי כתב את הכל בו, אבל כן.
הרביה מפרש קצת אחרת, או נותן איזשהו דיוק מסוים. הרביה מראשוני אשכנז. אמר רבה, מיכה יבין יש לבסומי נפשי, דלא ידע בן ארור המן לברוך מרדכי, נראה דקול עני צריך למצווה באלמה ולא לעיכוב, כן? היינו יכולים להגיד, כתוב חייב, חייב זה חייב, חברים, כשההלכה כותבת חייב, צריך ללכת על זה עד הסוף. הוא אומר, בכל אופן, זה רק למצווה ולא לעיכוב, כן, רק כאיזה עידור אולי או משהו כזה, אבל זה לא חובה באמת על כל אחד ואחד. יש פה איזשהו קצת צמצום, ויכול להיות שמה שגרם לו לצמצם את זה, זה גם אולי קושי הלכתי עם הדבר הזה, וגם אולי קושי של אנשים, קושי מציאותי, באמת לקיים את זה. אנחנו קצת נדלג, אני אגיד בעל פה דברים של הבח, כמו שאני נוהג לומר, אני גר ברחוב הבח, ולכן אני אוהב להביא מדבריו, אבל אני אגיד את זה עכשיו בעל פה. הבח אומר, גם לשיטות שאומרות שהדברים נדחו מההלכה בגלל הסיפור, כן? מה נדחה? עד לא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, השכרות הזאת, הרמה המוגזמת הזאת, אבל לשתות יותר מלימודו, שיטב ליבו במשתה הוא כותב, כן, יהיה שטוי או אולי אפילו שיקור קצת, זה לא נדחה, זה עדיין קיים, זה עדיין להלכה. להגיע למצב של חוסר יכולת להבחין בין טוב לרע, מה שאולי גם אחרי זה יכול לגרום לך, להגיע ולשחוט את, כן, שרבא שחט את רבי זיירא, זה כנראה נדחה. אבל לשתות יותר מלימודו, להיות קצת שטוי וקצת שיקור, הדברים האלה לשיטת הבח לא נדחו בהלכה, וגם שוב אנחנו רואים פה איזשהו ניסיון לאחוז את החבל בשני קצותיו, גם להגיד שהסיפור בא ללמד אותנו משהו, אבל, ואולי אפילו לצמצם את חובת הביסום, אבל לא מצמצם אותו עד כדי כך. השפת אמת, וגם בספר עמק ברכה, מביא בשם רב ישראל מסלנטר משהו דומה, כן? משהו, שניהם אומרים דבר דומה בכיוון אחר, הם מפרשים את המילה, עד דלא ידע, תסתכלו, טוב, את האמת שזה לא מופיע פה במפורש, אבל אפשר לפרש אותם שעד דלא ידע, הכוונה עד ולא עד בכלל. אנחנו יודעים שיש מחלוקות הלכתיות על דברים מסוימים שכתוב עד שעה זו וזו, או עד הזמן הזה והזה, או עד שיעור מסוים, עד ועד בכלל ועד ולא עד בכלל. כלומר, זה הגבול. להגיע לשם כבר אסור, כן? אומר, תסתכלו בשפת אמת, כן, זה שפת אמת על הגמרא. שם בגמרא, מיכה הבין איש לבסומי בפורי עד דלא ידע, נראה לפרש, דאין הכוונה שמחויב להשתכר כל כך עד שלא ידע. אלא דכל היום מחויב לעסוק במשתה, פה קצת מענה לשאלה שלך, כל היום הוא מחויב לעסוק במשתה. ימי משתה ושמחה, כן, אולי אפילו לפני הסעודה, ובתוך הסעודה, העיקר בעצם להלכה, כך מקובל לומר, ככה גם המנהג בישיבות, שהעיקר הוא בסעודה, אבל יש כאלה שגם שותים לפני. אבל עד דלא ידע עדיין החיוב עליו להפוקי כשהגיע לשיעור זה, כן? כשהגיע כבר לשיעור הזה, צריך להפסיק, ופה באמת גם אני אומר, זה כן כבר אמירה גם שיכולה להיות מעשית, לפעמים לדעת לעצור, כן? וגם להבין, זה הרב איתמר תמיד יעשה איזו שיחה שקצת יותר מסבירה איך לעשות את זה בצורה בטוחה, אבל באמת צריך להיזהר לא להגיע גם אם אנחנו אומרים עד דלא ידע, ואולי אפילו בצורה שיותר מחמירה מהשפת אמת, לקיים עד דלא ידע עד הסוף, צריך לדעת בכל זאת מתי לעצור, מתי אנחנו הגענו, מתי אפילו עברנו את העד ועד בכלל, אבל זה לא הנושא שלנו, כרגע אנחנו יותר בשאלה ההלכתית בזה. אז בסדר, אז הנקודה שעולה מהדברים שלהם, עד ולא עד בכלל. כן? שוב, צמצום קצת של האמירה המאוד מאוד קשה הזאת, שעד דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי, לא להגיע לגבול הזה. ברגע שהגעת לשם, להבין שאתה צריך לעצור, ואולי לחזור קצת אחורה אפילו, כן? מה פסק השולחן ערוך? אומר השולחן ערוך את דברי הגמרא, בפשטות, כמו שהם, כן? צריך לומר, שולחן ערוך יכול להיות עשה את זה, בגלל שככה עשו הריף והראש, העתיקו את דברי הגמרא. הרמב״ם כתב משהו אחר, אבל השולחן ערוך יש לו את שלושת עמודי ההוראה, הריף, הראש והרמב״ם, והריף והראש שניהם העתיקו את פשט הגמרא. גם הוא, חי אבין איש לבסומי בפוריה, דלא ידע בין ארור המן לברוך מרדכי. עכשיו, את כל מה שאמרנו עד עכשיו, שאפשר לפרש בצורה מסוימת, חייב, אפשר לפרש, או לבסומי, שזה לא שכרות, אלא התבסמות וכולי, ואפשר לפרש עד ולא עד בכלל,
בכלל, כן? אז את כל הדברים האלה אפשר גם להניח בשולחן ערוך, אבל יש מי שאומר שהפשט בשולחן ערוך הוא לקיים את זה כמו שזה, כן? וזה מה שצריך. לעומתו הרמ"א כותב, הגה, ויש אומרים דאין צריך להשתכר כל כך, אלא שישתה יותר מלימודו, כן? זה מה שראינו באורחות חיים, ואישן, זה הרמב״ם, אז יש פה איזשהו איחוד של שני הדברים, ומתוך שאישן אינו יודע בין ארור המן לברוך מרדכי, פה הוא אומר איזו אמירה מפורשת בשם המעריל, מה שהצענו כאחד הפירושים ברמב״ם, ואחד המרבה ואחד הממית הוא בלבד שיכוון ליבו לשמיים. כלומר, באמת, העיקר פה לכוון ליבו לשמיים, ולא, לא, אולי גם גנוז פה לא להגזים, כן, לפי דברי הרמ"א יותר קל לקיים, גם אנשים שלא כל כך אוהבים לשתות יין, או שזה לא טוב להם, ויכול להיות שגם הרמ"א באמת אימץ יותר להלכה את הצמצום של הדין הזה. למה? כי באמת, מבחינה הלכתית של שער השנה, מאוד מאוד קשה לראות את הציווי הזה כעומד בפני עצמו. וכמו שראינו בדברי האורחות חיים, לשמוח אפשר גם כששותים מעט יותר מלימודו. זה כן אומר שזה משהו יחסי. כלומר, אדם שרגיל לשתות הרבה, האקסטרה הקטנה של התוספת תגיע אליו רק אחרי 5 כוסות, אז זה משהו אחד, אל מול אדם של, אני נגיד, אני לא שותה אף פעם בשנה, כן? ממש לא אוהב יין, וגם לא, מקסימום, קצת לחיים. אז היותר מלימודו שלי, זה מאוד מאוד קל. שתי כוסיות, או כוס יין אחת בינונית, זה יכול להיות כבר יותר מלימודו. אבל אם אני רוצה לקיים את דברי השולחן ערוך, אז עד לא ידע, בין ארור המן לברוך מרדכי, ויש ספק אם זה עד ולא עד בכלל, או עד ועד בכלל, בסדר? אז באמת, הרבה, גם אשכנזים, הרבה נהגו את מנהג השולחן ערוך. המשנה ברורה מביא, החפץ חיים בעצם בביאור הלכה, כותב, שואל שאלה גדולה, כן? תסתכלו במקור 30, ואם תאמר איך, חייבו חז"ל, מה שנזכר בתורה ובנביאים בכמה מקומות, השכרות למכשול גדול, כן? הרי זה רע, אנחנו רואים, אנחנו יודעים מילות, אנחנו יודעים מנוח, אנחנו יודעים, התנ"ך מלא במכשולות שהגיעו מהשכרות, כן? וגם הסיפור בגמרא, ויש לומר, מפני שכל הניסים שנעשו לישראל בימי אחשוורוש, היו על ידי משתה, כי בתחילה נתרדה ושתי על ידי משתה, ובא אסתר, וכן עניין המן ומפלתו היה על ידי משתה. לכן חייבו חכמים להשתכר עד כדי שיהיה נזכר הנס הגדול בשתיית היין. כלומר, כשהנס היה בשתיית יין, גם הדרך לציין אותו זה בשתיית יין. כן? ודברים דומים מובאים בחיי אדם במקור 31, אבל החיי אדם מביא איזושהי הסתייגות, וראינו כבר את הדברים במאירים ובראשונים, מביאים הסתייגויות שונות, תסתכלו בשורה 182, אמנם היודע בעצמו שיזלזל אז במצווה מן המצוות, בנטילת ידיים וברכה וברכת המזון, או שלא יתפלל מנחה או מעריב, או שינהג קלות ראש, מוטב שלא ישתכר, וכל מעשיו יהיו לשם שמיים. אז באמת אנחנו רואים הפוסקים, וזה מופיע גם במשנה ברורה, בביאור הלכה, הזהירו מלהגיע למצב, מה? אני חושב שזה פחות דאגו, אבל יש מצבים של זה, יש לזה דיונים בפוסקים, גם פה וגם בחושן משפט. אבל באמת, מי שיגיע על ידי זה, אפשר להוסיף, כאילו, באמת גם את עניין הפגיעה בחבר, שזה אולי בכלל קלות ראש, כן? וכל הדברים האלה, מוטב שלא ישתכר, צריך לעיין מה הגבולות, אבל באמת חשוב להקפיד, לזכור, לברך ברכת המזון, בדרך כלל נוהגים קודם להתפלל מנחה ורק אחרי זה לשתות, גם מי ששותה במהלך היום, לפחות מנסה להגיע למנחה ברמה כזו או אחרת. וערבית גם בעיקרון צריך להתפלל מתישהו. יש שאלה באיזה מצב אפשר להתפלל, אם לשים שעון מעורר לאמצע הלילה או משהו כזה, אנחנו לא עוסקים עכשיו בהדרכות מעשיות למה שקורה בישיבה, אבל בעיקרון כן, צריך, אם השתייה גורמת לזה שמפספסים מצוות, יוצא שכרנו בהפסדנו, קריאת שמע של ערבית זה מצווה דאורייתא, כן, ברכת המזון מצווה דאורייתא. ברכת המזון נראה לי ברכת המזון, מה? ששיקורים, למה יסכן, כן? אבל עוד נראה עצה שמופיעה פה בהמשך. כן, אני אגיד רק עוד לפני שנגיע לשאלה שלך הזאת, ערוך השולחן כותב באמת,
הוא תמה על השולחן ערוך שכתב שסתם בשולחן ערוך כלשון הגמרא שמשמע שלהדיה מדובר בשכרות גמורה, וגם הוא אומר אולי יפרשו עד ולא עד בכלל. למעשה ערוך השולחן כותב יש להתרחק מן השכרות, ובפרט שתיית יש, כן, לא יין, שבשכרותו יתמלא קיצועה ורק לשתות מהתר מלימודו ולישן קצת. כן, אז אנחנו אומרים, אנחנו רואים שיש פה צדדים לכאן ולכאן, כן, לפני שאני מסכם למעשה את הדיון הזה, יש צדדים לכאן ולכאן. יש פוסקים שכתבו את הדבר כפשוטו, ממש, בלי שום דיון. חיוב, מחייב אדם, חייב איניש לבסומי בפורה, זה לשון השולחן ערוך. הרי מה כתב אומר שלא צריך, הוא מביא בתור, יש שאומרים, זה אין צריך להשתוקר כל כך, אלא יותר מלימודו ואישן. בפוסקים האחרונים מצינו כאלה שדיברו ברמה של החיוב כן עומד, וכאלה שכתבו שאפילו אסור. כן? היום גם אני יודע שכמדומני הרב יץ כותב בספר שלו, שהיום שיודעים את הנזקים של האלכוהול וכולי, אז צריך מאוד להיזהר מזה. עדיין צריך לומר שמנהג הישיבות וגם בהרבה מקומות שכן שותים וגם משתכרים, צריך אבל גם מי שעושה את זה באמת להיזהר מהעזרות של השולחן ערוך, של המשנה ברורה, בעניינים שבין אדם למקום, ובוודאי בעניינים שבין אדם לחברו, כמה שיותר להיזהר בתשומת לב. בשיעור המחשבתי שנעשה בסוגיה הזאת, אז קצת יותר נדבר על העניין, למה יש לזה אולי כן משמעות חשובה בפורים, וגם על הדברים שזה יוצר. ברמה הפשוטה, עוד לפני הכל, ימי משתה ושמחה, כמו שאמרנו, לשמוח, להגיע לאהבת השם, להכרת הנס. כן, זה בניגוד לבין אישים שנוהגים לשתות ולבכות, אז צריך לשתות ולשמוח. אולי יש לחלק בין הלילה לבין היום, למרות שבאמת לשתייה בלילה אין מקור, חוץ ממנהג הישיבות, יש איזה אולי אחרון אחד שכותב באיזשהו מקום, פעם עסקתי בזה כדי למצוא, אבל אין מקור, אני לא יודע אם זה אסור, אבל אין מקור שחייבים או שצריך, זה ביחס ללילה. הערה אחרונה, יש פה עוד קצת הסתייגויות של הפוסקים מלהיזהר, הערה אחרונה להלכה, הפסקי תשובות דן בשאלה, האם חייב דווקא יין? ראינו, הזכרנו שהרש"י כותב להשתכר וביין, כן? יש שדייקו מרש"י שזה חייב להיות דווקא ביין. גם הנס היה ביין, משתה היין, כן? ולא דווקא במשקאות אחרים. אבל צריך לומר שהשולחן ערוך וברמה לא מופיע אזכור יין. הרמב״ם כן כותב שישתה יין, כן? אבל אולי הרמב״ם לא יתעסק עם יש, עם משקה, כן? מנהג העולם לא להקפיד בדווקא ביין, אבל כותב פה בפסקי תשובות שבוודאי יש עניין דווקא ביין. בכל אופן, יש גם בחינה מסוימת שיין זה יכול להיות יותר טוב, כי ההשפעות של זה אולי קצת יותר מתונות. צריך גם מבחינה מעשית להיזהר בדברים האלה. זה דיון נוסף בפסקי תשובות. ובואו נקרא קצת מיסוד ושורש העבודה, שזה ספר שהוא לא רק הלכתי, אבל הוא באמת מתייחס לדברים שאבינועם העלה וקודם. הוא קודם כל, מה נקודת המוצא שלו? אחרי ככלות סעודתו וברך ברכת המזון, יקיים גם כן החיוב מדינה דגמרה הקדושה, שאמרו חייב איניש לבסומי בפוריה. כן? קודם כל לברך ברכת המזון, לוודא שאנחנו את זה מקיימים. זה נכון שיש נוהגים אחרת, ויש פוסקים שגם כותבים אחרת שהשתייה צריכה להיות בתוך הסעודה, והוא כותב ככה, הנה דקדקו חכמי הגמרא בלשונה מצח והקדוש, ואמרו לבסומי, ולא אמרו חייב איניש להשתכר בפורים. אך הוא כמו שכתב הבית יוסף וכולי, אני מדלג קצת, כן? וגם האריזל בשורה 211, בכוונת השתייה ביום זה על דרך הסוד, כתב באר היטב בלשונו הקדוש, ולא ישתכר אלא יתבשם. גם את זאת יש להוכיח על פי שכל פשוט, שאין כוונת הגמרא הקדושה שישתכר חלילה. כי הנה כל בעל שכל יודע ויכיר האמת, במה שכתוב במגילה, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, שחייב אדם להיות סוב השמחות בפורים. אין הכוונה על שמחת הוללות של רשות. וכולי. אך הרצון בזה הוא על שמחה של מצווה, לשמוח ביוצרנו ובורנו יתברך שמו, נגילה ונשמחה בו וכולי. כן, מפה נראה שהכיוון שהוא מושך אליו הוא יותר באמת של ביסום, כן? יש הבדל היום אפילו גם, אני חושב בעברית, בין להגיד אני מבוסם לבין להגיד אני שיקור, או בין להתבשל לבין להשתכר. אז יש גם כיוון כזה, והעיקר הוא באמת לזכות לשמחה של מצווה, לדיבוק חברים, לקרבה אחד לשני, להודעה לקדוש ברוך הוא, אהבת השם יתברך, שמחה בנס, הודעה לנס,
ואת הדברים האלה, זה העיקר שצריך לקיים. זה לא אומר, אם אתם שואלים אותי גם למעשה, זה לא אומר שצריך לשתות רק כוס יין אחת, או שתי כוסות יין, כל אחד לפי דרכו, כן צריך עם תשומת לב. גם למאן דאמר, שכתוב חייב איניש לב וסומי, צריך להיות בזהירות כל אחד, לפי מה שהוא מכיר את עצמו, לפי מה שהוא מכיר את העניין, אבל בהחלט, מבחינה הלכתית, למרות כל ההסתייגויות של ראשונים ואחרונים, עדיין יש אולי אפילו חובה, אבל בוודאי מקום הלכתי גדול מאוד למנהג הישיבות ולמה שעושים רבים וטובים, שמקיימים את המצווה כמעט כפשוטו בשכרות. צריך להיזהר להיות בשכרות בקדושה ולא בשכרות לוט, ולא להגיע לדברים לא טובים כמו שאמרנו, ועל ידי הכנה טובה לדברים האלה, אני חושב, גם בלימוד ענייני היום ומצוות היום, ודיבוק חברים, והתקדשות שלפני, מופיע במגיד מישרים של הבית יוסף, שהתענית אסתר היא בעצם הכנה לפורים, בגלל, מופיע בעוד כמה ספרים, בקו הישר ועוד, תענית אסתר זה הכנה, נקרא לזה ככה, תענית המקדשת את המשתה. כלומר, ההכנה באופן הזה על ידי תענית, זה לקראת ההתבשמות והשכרות של פורים. בעזרת השם, עוד עניינים רוחניים, שבעבודה הזאת, הייחודית, אחת בשנה, כן, בפורים, זה לא משהו שחלקנו עמו בשאר השנה, נדבר על המשמעות הרוחנית של זה, בשיעור בפני עצמו, בעזרת השם, בשבוע הבא.